טוב לכל המשפחה ואתם הצאצאים יקונו. התכנסנו כאן הערב בכדי להתוודע על השורשים שלנו. אנו צאצאיו של שמואל זמל הארוך מזלוצ'ב. נתחיל בחימום קל, קצת רקע היסטורי על מי אנחנו ומהיכן הגענו. שמואל זמל מזלוצ'ב, שנולד בבוצ'צ'ין פולין בסביבות השנה 1860, היה מלמד דרדקים בחדר. שני בניו, חיים וחנן, עלו ארצה. בנו מקס היגר ללונדון. חיים, יליד 1885, היה העולה הראשון מקהילת זלוצ'ב. הוא הגיע לארץ ב-1906, לבדו, בהיותו בן 21, וללא ידיעת אביו, אשר ישב עליו שבעה כשנודע לו על כך. חיים השתקע בעמק יזרעאל, תחילה בקואופרציה מרחביה. שם הכיר את רחל לבית פיינשל. ב-1921 נמנו השניים על מייסדי נהלל. חיים ורחל הקימו יחד את השבט המפואר לבית זמל מנהלל. ישראל, שנפל במלחמת העצמאות בקרב מול רפיח, בן 33 במותו. ברוך וצילה, נחום ופנינה, שושנה ויוסף גבע. יוסף נישא בשנית לאילנה לאחר מותה של שושנה. רבקה ומשה בקל. שלומית. חנן, יליד זלוצ'ב, 1888, נשא לאישה את חיה אידל לבית בוקי מקליש. נולדו להם 4 ילדים, מיכאל, רבקה, יוסף ויצחק. רבקה ויוסף נפטרו באותם ילדים קטנים. חיה אידל נפטרה ב-1931 בהלברשטאט, גרמניה. חנן נישא בשנית למלי לבית נוימן, ולזוג נולדה בת, טובה. ב-1933, עם עליית הנאצים לשלטון, הבין מיכאל, בהיותו בן 21 בלבד, שעליו לעשות מעשה, ועלה לבדו לארץ ישראל, שפניו לדוד חיים בנהלל. ישראל חיכה לו בנמל חיפה והביאו לנהלל. 2 מאוחר יותר מצטרפת אליו כל המשפחה. הם הגיעו לנהלל, ומשם עברו לירושלים. השבט הירושלמי כולל את משפחות שרה ומיכאל בן חנן, רחל ויצחק זמל, טובה ויצחק מרקוס, ומשפחת לאה ולזר ויטנברג. שני השבטים, שבט נהלל ושבט ירושלים, מונים יחד כ-250 איש ואישה. נמצאים פה איתנו 4 דורות, החל מטובה הנכדה שהיא מהדור השלישי, ועד נכדי הנינים. ראשון הנינים, יפתח, בנו הבכור של ברוך, והוא גם הבן הראשון שנולד בקיבוץ חניתה, שעל גבול הלבנון, ולכבוד הולדתו נכתב שיר החניתאים. יפתח חכת תפתחו אל לבכם, עיניו ניבת עולם חדש, עוד מעט ויצא. צעיר הצאצאים הינו לוי בקל, נכדם של חווה וגידי, כן ירבו. במשפחתנו 3 אלופים, טייסים, פרופסורים, חקלאים, אמנים, מורים ורחוב אחד. בוקר טוב לכל המאזינים, ואתם המתאמנים היכונו. עמוד עמידה ישרה ושים את ידיך על המותניים, האצבעות לפנים, הבוהן מאחור.